אוקיי, שלום, מה אם אנחנו לעשות את הטרנד? אוקיי, אני אסביר לכם את החוקים. לנו יש קובייה, לוחצים. למשל יצא לי 5, אני אוכלת 5 מלפפונים. אוקיי, למשל סיימנו הכל, נשאר עוד 1. אני לוחצת, יצא לי 5, אני אוכלת את זה, וזה הולך להיות מגעיל. טוב? אז בואו נתחיל, אני אתחיל. 3. לקחת 3? 1, 2, 3. 2. 1, 2, תאכלי. 3. 1, 2, 3. כן? 2? אומייגאד, תאכלי אותם. אכלתי אותם. מה זה הדבר הזה? חריף, מה שמת לי שם?